חדשות ספורט, יום שישי, 17 ביוני. איטליה הפילה היום לשלב שמינית הגמר, אחרי שניצחה 1-0 את שוודיה באליפות אירופה לכדורגל משער של עדר בדקה ה-88. במשחקים נוספים שיהיו היום באליפות אירופה בכדורגל בשעה 7 בערב, שידור בספורט 1, צ'קיה. צ'כיה מול קרואטיה. בשעה 10 בערב, שידור בערוץ 10, ספרד תשחק מול טורקיה. אתמול באליפות אירופה בכדורגל ניצחה אנגליה 2-1 את ולס. בדקה 42 גארת בל העלה את ולס ליתרון 1-0. בדקה 57 השווה את התוצאות ל-1-1 שחקן אנגליה ורדי. בדקה 90 הפקיע לזכות אנגליה את שער הניצחון סטוריץ'. בסיום אנגליה ניצחה 2-1 את ולס. אתמול באליפות אירופה בכדורגל צפון אירלנד ניצחה 2-0 את אוקראינה משערים של מקולי דקה 49 ושער של מקגין בדקה ה-90, וצפון אירלנד ניצחה כאמור 2-0 את אוקראינה. אתמול באליפות אירופה בכדורגל נפרדו גרמניה ופולין בתיקו 0-0. כדורגל, אפשר להגיד בזהירות רבה מאוד שהעסקה למכירת ערן זהבי צפויה להיערך בתקופה הקרובה מאוד לקבוצה הסינית גוונגזו. עסקת מכירת ערן זהבי מקבוצת מכבי תל אביב לקבוצה הסינית גוונגזו צפויה להיות בימים הקרובים, אפשר להגיד את זה בזהירות רבה מאוד. כדורגל, קובי מויאל חתם רשמית השבוע בקבוצת ביתר ירושלים. כדורגל, שחקן בלרוס ומגן מלגה ישחק בעונה הבאה בקבוצת מכבי תל אביב. כדורגל, יובל נעים יאמן בעונה הבאה רשמית את הפועל אשקלון. כדורגל, קופה אמריקה, הלילה העפילה בקופה אמריקה ארצות הברית לחצי הגמר אחרי שניצחה 2-1 את אקוודור. הלילה במשחק רבע הגמר בשעה 3 לפנות בוקר שידור בספורט 1 התמודדו במשחק רבע הגמר פרו מול קולומביה ברבע הגמר הקופה אמריקה. כדורסל, קליבלנד השוותה את הסדרה, את סדרת גמר ה-NBA ל-3-3 אחרי שכבר הייתה בפיגור קליבלנד 3-1 בסדרה מול גולדן סטייט. כעת התוצאה בסדרת גמר ה-NBA בין קליבלנד לגולדן סטייט היא 3-3, משחק שביעי ומכריע שיקבע מי תהיה אלופת ה-NBA יהיה באירוח גולדן סטייט בלילה בין ראשון לשני. גולדן סטייט מול קליבלנד, משחק שביעי ומכריע יקבע מי תהיה אלופת ה-NBA בסדרת גמר ה-NBA. הלילה קליבלנד ניצחה את גולדן סטייט בביתה של קליבלנד 115-101. הרבה לקלוע לקליבלנד לברון ג'מס 41 נקודות. הרבה לקלוע לגולדן סטייט סטף קרי 30 נקודות. עד כאן חדשות ספורט, להתראות.